מה שיש. קודם כל, כהנחת עבודה, תמיד שאתה שואל האם זה לא כמו משהו, אז זה לא כמו משהו. לא רק שזה לא כמו משהו, אם אתה רוצה, אני אחדד לך, זה ההפך מלאהוב את מה שיש. אני אומר לשנוא את מה שיש. לא, לא, כי עיקרון, שתמיד שאם אתה אומר, רגע, אולי הוא התכוון למשהו, צא מנקודה אחת שהתכוונתי להפך. מה שאתה חושב, אז הוא התכוון להפך, לא, צא מנקודה אחת שהתכוונתי להפך. התכוונתי, אני מתכוון למקום שאין בו הגדרה, למקום שבו אתה אין אצלך הבדל, שאתה יכול לאהוב את מה שיש ויכול לשנוא את מה שיש. זה הרעיון. בעצם דבר, את חפשו אהבה מחוץ לעצמך, נכון? לא, חפשי אהבה מחוץ לעצמך. אני לא אומר מה לעשות. זה מה שכולם עושים. לא, השאלה מה את מרגישה. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה. כולם חפשים אהבה מחוץ לעצמם. לא כולם. הרוב. הכלב מחפש אהבה מחוץ לעצמם. בטח, אתה יכול להשאיר אותו לבד בבית, הוא לא משתגע? הוא מחפש? קודם כל לא. אתה אומר את האהבה של הבעלים שלו? לא, תתפלי, תתפלי, תתפלי. תני לו אוכל לשתות ולישון, הוא לא יודע מי, לא, תתפלי. אז את לא, אז את לא. זה לא נכון, זה לא מדע מדויק, זה לא נכון. אני מבינה את התחושה שאת מקבלת מהחברה. זה לא נכון, תעזור את השבועיים. זה נכון ולא נכון, זה גם עניין של הרגל, זה גם עניין של שיעמום. את יכולה להגיד שכשהוא מחפש משחק, זה גם הוא מחפש אהבה מחוץ לעצמו. אז אולי גם אנחנו מחפשים את השיעמום. אוקיי. תסתכלי, הרעיון הוא פשוט. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה, תבין שזה אחד. מה לא משנה? הכל לא משנה. כל פעם ששאני מנת, אני אדע לך שזה כולל גם את הכל. אז זה מה שאנחנו מדברים עכשיו על אהבה או משהו אחר? לא משנה. כל ההרצאה הזאת לא משנה. שום דבר לא משנה. עכשיו, אחרי שהבנת שזה לא משנה, עכשיו תעשי מה שבא לך. תביני, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי עולה לגג הקרוב וקופץ. זה לא היה עוזר לי, כן? כי אז היה משנה לי משהו אחר. אתה יודעת, התודעה היה משנה משהו אחר, אבל בעיקרון, בקונספט, נגיד את זה אחרת, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי סובל. כי זה מאוד קשה, לחיות שמשהו משנה, זה מאוד קשה, כאילו. אז אתה אפאתי בצורה מסוימת, כן. אבל גם ההפך, אני מאוד אכפתי, תראי כמה אני עושה, כי אתה יודע, אני אפשר להגיד שלא אכפתי, אפשר להגיד שאני עושה הרבה דברים. אז מה שאתה עושה? זה גם וגם, זה בן אדם שמשחק משחק. אדם שמשחק משחק ונהנה מהמשחק, האם הוא אפאתי? הוא לא אפאתי, הוא גם יודע, הוא גם מבין שזה רק משחק, ומצד שני הוא גם מאוד רוצה לנצח. זה גם וגם. אוקיי, אז מה זה לנצח? אתה רוצה להעביר איזה מסר לאנשים? לא, מה זה לנצח? לא, לא, התכוונתי... אתה רוצה לנצחים לחשוב, להיות יותר מאושרים, אני הצבתי לעצמי את הדבר השאפתני ביותר בעולם. אם אמרתי לך ששיא השאפתנות זה לבטל את הישות של עצמך, אז אני הצבתי את הפרויקט היותר גדול. לגרום לכולם לבטל את הישות של עצמם. זה היה פרויקט הרבה יותר גדול. כן, כאילו זה פרויקט הרבה יותר, כאילו אני לא, עוד לא הצלחתי לחשוב על פרויקט יותר גדול מזה. כאילו לקחת את הדבר היחיד שהוא בלתי אפשרי ולגרום לכולם לעשות אותו. זה הרבה יותר שאפתני. אבל לא משנה, אבל בעיקרון הנושא הוא פשוט. העניין של לנצח במשחק זה לאו דווקא לנצח, זה לא לנצח מישהו. ויותר טוב שגם לא לנצח, כי אם לנצח לא יהיה מי לשחק, כי יהיה משעמם. אם תמיד תנצח, אז זה לא מעניין כבר המשחק גם כן. אם אתה תמיד מנצח, זה כבר לא מעניין. כאילו, אתה מחליף משחק, זה כבר קל לך מדי. לכן יש דבר טוב בכך שאתה לא מנצח. מה שבעצם אמרתי, אמרתי לגבי העניין של הרצונות. הכוונה היא, קודם כל תבין שזה אחד, ואחר כך תגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. כי אם לא, אתה תסבול. זה הרעיון. קודם כל תבין שזה אחד, ואחרי שתבין שזה אחד, עכשיו תרצה את מה שבא לך. כן, נגיד אהבה בזוגיות, בואי נדבר על זוגיות, בסדר? דוגמה נגיד זוגיות. אתה אומר שאני צריכה כאילו להיות במצב שאם יהיה לי או לא יהיה לי, זה עוד אחד. את לא צריכה, אני מציע לך, את לא חייבת. מציע לך, כדאי לך. אני מציע שזה לא ישנה, נכון? דרך אגב, מה את רוצה את זה? כל אחד רוצה את זה. כל אחד רוצה להגיע למצב שזה לא ישנה לו. כל אחד רוצה להגיע, זה לא אתה אומר, גם את אומרת, אם יש לך, מה את חולמת? אני חולמת שלי טוב, בלי תלות בשום דבר חיצוני. כאילו, כולם מפנטזים על זה, זה לא... אני רק אומר שזה אפשרי, כאילו, כי כולם בטוחים שזה לא אפשרי. למה, איך אני יודע שכולם בטוחים שזה לא אפשרי? כי הם מחפשים כל מה לשנות את המציאות. אם אנשים היו חושבים שתיאורטית אפשרי שהם ירגישו טוב, בלי תלות בשום דבר חיצוני, אז הם לא היו כל כך מתאמצים לשנות את המציאות, כאילו, היו הולכים ומנסים לשנות בתוכה משהו. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שהאנשים מיואשים בחלקי, כי מיואשים בשלמות זה תמיד טוב. מיואשים חלקי.
מה זה אומרת מיואשים חלקי? כי אם בן אדם היה מיואש בשלמות, הוא לא היה רוצה, אם הוא לא רוצה על טוב. זה לא מיואשים חלקי. בן אדם, מצד אחד הוא מאוד רוצה שיהיה לו טוב בלי להיות תלוי בשום דבר. העניין הוא שעצם זה שאת קיימת, זה הסיבה שאת סובלת. את רוצה לדעת למה רע לך? כי את קיימת. לא בגלל מה שקרה לך. רק דבר אחד לעשות נגד. לא, בגלל שאת... ש? יש רק דבר אחד לעשות נגד הקיום שלי. לא, את לא יכולה לעשות שום דבר נגד הקיום. נגד, לא אמרתי נגד זה שיש לך חולצה. הגוף שלך זה חולצה. לא אמרתי שיש משהו רע בחולצה. אמרתי בזה שאת קיימת, בזה שהתודעה שלך קיימת. את התודעה את לא יכולה לחסל. את לא יכולה לגרום לעני שלך לא לדעת שהוא קיים. עכשיו, למה עצם קיומו של העני הוא זה שיוצר את הרע? כי עצם זה שיש אני ולא אני, זה כבר עוצר לך נפרדות, אתה כבר לא חווה שלמות. מה זה רע? רע זה חוסר שלמות. כשאתה אומר את המילה אני, זה עצמו, אתה חווה חוסר שלמות. כי אם אני ולא אני, יש כבר חוסר שלמות. לא צריך שיהיה לך רע בגלל שאין לך כסף, או שאתה חולה, או שאתה... עצם זה שאתה קיים, זה סיבה מספיק טובה לסבול. למה? כי אתה קיים, אז אתה נפרד מהמציאות, אז רע לך. אם אתה אומר אני ומציאות, אז יש שניים. יש גם אני וגם מציאות. יש מונח אחר שיכול לעזור לנו לא לחשוב על המציאות בתור אני? יש מונח אחר שיכול לגרום לך לא לחשוב בתור אני, האמת. מה זאת אומרת האמת? אם את תחפשי את האמת ואת תשאלי את עצמך מה זה המילה אני, מה זה אני, תשאלי את עצמך את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר כשאת תגיד את המילה אני, את לא תחשבי שהיא נפרדת מהמציאות, את תחווי אותה יחד עם המציאות כישות אחת. משל למה הדבר דומה? נניח נגיד ניקח את האצבע הזאת. האצבע הזאת נגיד שיש לו תודעה עצמית. והאצבע הזאת אומרת אני ואני ואני. ואז פתאום נכנסת לאצבע הזאת למחשבה רגע מי אני? נגיד שהאצבע באה למחשבה מי אני? אז היא מתחילה לחשוב. ואז היא פתאום מגלה שהיא זה בכלל יד. אז כשהיא אומרת אני למה היא מתכוונת ליד? ואז, אוקיי, ואז האצבע כשאומרת אני מתכוונת ליד, אוקיי, ואז היא חושבת, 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 ומה זה היד? האצבע שאומרת אני מתכוונת ליד, והיא אומרת, טוב, ומה זה אני היד? ואז היא חושבת, חושבת, אומרת, אוקיי, הגוף, נגיד, ואז אומר אני, ואז היא מתחבר לתודעה של האדם, ואז אומר אני, ואז מתחבר למציאות. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן אדם כשהוא אומר אני, בדרך כלל בשלב הכי בסיסי הוא מתכוון לגוף שלו, אומר אני ולא אני, על הגוף. אחר כך הוא שואל רגע, מה זה אני? אני זה התודעה שלי. ואז אחר כך שהוא שואל מה זה אני, אז הוא אומר אני זה המציאות, נגיד. ואז אחר כך שהוא אומר מה זה אני, אז הוא מבין שאני זה הכוח שמניע את המציאות. בסופו של דבר האדם אמור להגיע לחוויה, שכשהוא יגיד את המילה אני הוא יתכוון לאלוהים. זאת אומרת שלא יהיה אצלו הבדל בין הכוח שמניע את המציאות אליו. כי אתה כל כך מבטל את הישות העצמית שלך, עד כדי כך שכאשר אתה אומר אני, זה בעצם אלוהים אומר אני, זה לא אתה, מי זה אתה? זה אלוהים אומר אני. מצד שני זה נשמע כאילו אני זה אלוהים. אבל את זה אלוהים. סתם, אני אגלה לך סוד, את זה לא אלוהים, אלוהים זה את. זה אותו דבר. להגיד שאת זה לא הוא, זה את, זה אותו דבר. כאילו אלוהים מתבטא דרכי? ברמה הנמוכה הוא מתבטא דרכך, ברמה הגבוהה יותר, את והוא אחד. ברמה הכי נמוכה יש הוא ויש את, אין קשר ביניכם. יש לך מחירה, הוא עושה את שלו ואת עושה את שלך. ברמה קצת יותר גבוהה, הוא עושה דרכך. ברמה יותר גבוהה, אין את והוא. ברמה יותר גבוהה, יש את והוא, אבל הכל אחד. הרמה הכי גבוהה זה שאתה מפרק את הכל וזה די נשאר כמו בהתחלה. שאתה... עכשיו, ברמה של הנפרדות, שאתה אומר ברמה הנמוכה בעצם, כן, יש בחירה. עכשיו, נעזור את מה שזה, מהמקום שלי, מהשאלה, באחדות, איך שלא הפכתי את זה, יש סיבה, אין סיבה, אין סיבה, ויש סיבה, זה אותו דבר כמו שאמרת. בעצם ההבנה הזאת היא הבחירה, שבעצם אין בחירה, איך שלא הופכים את זה, מי שיכול פנימה וזה. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, יש בחירה, אין בחירה, זה אותו הדבר, זה לא משנה. אז ברמה הזאת של הבנה שאין בחירה לבן אדם כמישהי שנפרדת כביכול, מה? אז מה? אוקיי.
אז מה השאלה? שאלת מה הלאה, כאילו איך מתקדמים? בסדר, אז אין לי בחירה, הבנתי שאין לי בחירה, האם במפרדות, מה זה כן הבחירה הזאת שיש לי, שאני מבינה שהיא גם כן בכלל לא בחירה שלי.